בוקר טוב לכולם, שמי בן יקיר, אני מנכ"ל פורטל תזונה בריאה איטוול, אתר אינטרנט שמתעסק בתוכן בתחום התזונה הבריאה, ואנחנו עושים גם כנסים. תמיד לא יודע מול מי אני נמצא, אבל אני אשמח לדעת מי שמטפל או רופא, אני אשמח שירים את היד. וואו, יש פה כמות לא קטנה, עדיאל, שים לב. אוקיי. אני רוצה להזמין את דוקטור שאול טל, מנכ"ל הוצאת ספרים, שיגיד כמה דברים. תהנו. החומר שנשמע היום ינפץ לנו הרבה מיתוסים על בריאות. זה חומר חדשני ומעניין, אך בעיקר חשוב לבריאותו של כל אחד, גם אם הוא מרגיש היום כשורה. אני מאחל לכולנו סדנה מועילה, ובעיקר איחולי הצלחה ביישום התוכנית שנשמע עליה היום בהרחבה. אני מזמין את פרופסור עדיאל תל-אורן. שלום רב, היום נדבר על נושא חשוב ביותר, נושא הטיהור. טיהור הרעלים הוא תהליך מורכב ביותר ורב מערכתי. והיום אנחנו נעבור צעד צעד אחרי כל התהליכים החיוניים כדי לאפשר לטיהור הרעלים להתרחש. בואו נשווה את טיהור הרעלים לרכבת קיטור שיש בה הרבה קרונות. ויש לנו קבוס, הקרון האחרון. ובואו נניח שבמקום שתהיה מסעדה בקרון האחרון, יהיה קרון פתוח שאפשר להחדיר לתוכו ערימה ענקית של זיהום, של לכלוך. נניח פחם. והפחם צריך להגיע בסופו של דבר לקטר הקיטור, כדי שאפשר יהיה לייצר אנרגיה ולהזיז את הרכבת קדימה. אנחנו חייבים להעביר את הפחם מהקרון האחרון לקרון של פניו וזה של פניו, עד שנגיע בסופו של דבר לקטר עצמו. ואז אנחנו צריכים בתוך הקטר להביא את הפחם לתא הבעירה, והפחם צריך להישרף, וצריך איכשהו לשחרר את החומרים הרעילים שנוצרו מכך. דרך הערובה או דרך יצירת מים. כלומר, יש פה תהליך ארוך וברכבת יש הרבה קרונות. אם במקרה קרון אחד נשאר מלא, נניח הקרון לפני האחרון, נשאר מלא בפחם עוד מהנגלה הקודמת, שהחדירו לקרון האחרון, והלכלוך או הפחם עבר מהקרון האחרון לקרון של פניו, והקרון שלפניו נשאר מלא, לא הצליח להתרוקן לקרון שעוד מלפניו. כשנכניס פחם לקרון האחרון, הוא לא יוכל לעבור קדימה. לא יהיה לו מקום בקרון של פניו. וכך נכון לגבי כל הקרונות. ואנחנו חייבים בסינכרוניזציה להעביר את הפחם מכל הקרונות לקרונות שלפניהם באותו זמן. אחרת יהיה צוואר בקבוק שבו אי אפשר יהיה להעביר את הפחם קדימה. אני מקווה שהאנלוגיה הזאת היא ברורה, והיא אנלוגיה חשובה מאוד מבחינה של טיהור רעלים. שאלת מדוקטור עדיאל עד כה. מדהים, אני מטפלת כבר הרבה שנים, והוא הוסיף לי מידע שרק אם מגיעים לשמוע אותו אפשר לקבל אותו. והאם תעשי את הציע? לא רק שאני אעשה, אני גם אלך ויקח אצלו את הסדנה ויעשה את התעודה ויעשה את זה למטופלים שלי. וואו. עד הסוף. בסדר גמור. אנחנו לומדים דברים חדשים שפעם ראשונה, זה מזוויות חדשות לגמרי. לא מבחינה רפואית, שהיא תרופות וממליצים לתרופות. פה ממליץ לא ליטול תרופות וכלום, ושם זה משהו שמנוגד לרפואה הקונבנציונלית. לגמרי, אני חושב שזה דרך חדשה לטובה. ואיך אתם מתרשמים מדוקטור תל-אורן עד כה? אני מתרשם שיש לו את הידע מספיק כדי להעביר לנו. בסדר, זה גם לאו דווקא משהו תורשתי, התקף לב יש להרבה אנשים. לא, ידוע שזה תורשתי, לא ניכנס לזה, אבל נניח שזה ידוע. כל אדם בעולם צריך להיפטר מהרעלים שבו. אוקיי. באופן עקרוני. אוקיי. גם אם יש לו התקף לב או גם יש לו בעיה כזו או אחרת. אוקיי. ולמי שיש מחסור בחמצן ברקמות, ודאי וודאי שירוויח עוד יותר מהיפטרות מרעלים, כי רמת החמצן שתהיה לו ברקמות תהיה יותר גבוהה. אוקיי. כתוצאה משיפור החומציות.
וחוסר בחמצן גורם לחילוף חומרים מאוד לא יעיל, שמעלה בעצמו את החומציות ברקמות.